שקט שם כמה שאפשר. אפשר רק להניח שהדברים האלה שאנחנו שומעים הם מוזיקה נעימה על אוזניהם של אנשי החמאס. דוקטור רון שלייפר, מומחה ללוחמה פסיכולוגית מאוניברסיטת אריאל. שלום. צהריים טובים. אתה מסכים איתי שהדברים האלה הם מה? נו, בוודאי, לא צריך להיות חוקר ברמה מסוימת כדי להבין את זה. הכל, המלחמה למעשה מתחילה עכשיו, וזה דבר שאני מקווה מאוד שהדרג המדיני מבין את זה, ואפילו הדרג הצבאי, אבל מה שבהחלט חשוב זה שהציבור כולו ידע שהמלחמה האמיתית מתחילה כאשר נורית הירייה האחרונה. וזאת אומרת אנחנו לא יודעים זאת הייתה הירייה האחרונה, ממש לא, כן. זה נכון, אבל הירייה האחרונה, כן, של הדברים הכבדים היא נורתה, אבל עכשיו זה רק הטרדה, והטרדה זה לא לוחמה פסיכולוגית, אלא זה ניהול לוחמה באמצעים פסיכולוגיים, כי סך הכל גם לכל פצצה יש אפקט פסיכולוגי. אבל הרעיון שלהם זה להכניס אותנו למצוקה, ולהראות שהם אלו שמנהלים את העניין. ואני מאוד, זאת אומרת, למעשה נכנסנו למלחמת התשה. עכשיו, הדור הצעיר שאיתו שוחחת, האנשים של זה, הם לא זוכרים את שנות ה-60, סוף שנות ה-60 הרעות ותחילת שנות ה-70 הרעות עוד יותר של מלחמת התשה. כל מי שעומד היום ומסתכל על איך זה לא הבינו, איך זה לא ראו שזו מלחמה שבסך הכל מתחברים עוד ועוד. אזעקה בחרם שלום. וזה בדיוק המטרה, ובזה בהכללה הערבים, העולם הערבי, בזה הוא מתמחה, כיוון שהמשאבים הם כל כך מצומצמים, משאבי הקיום בעולם הערבי באופן כללי והיסטורי הם כל כך מצומצמים, לכן יכולת המשא ומתן שלהם היא בדרגת אומנות, וכי זה פשוט עניין קיומי, ואצלנו אנחנו הרי שואפים בסופו של דבר להגיע איתם לשלום ולדו-קיום, או במקרה הפחות טוב, ולכן אנחנו עומדים חסרי אונים מול היכולת שלהם להשתמש במגינים אנושיים. אבל זה גם צריך היה להיות ברור למקבלי החלטות כאן, שהמצב הזה משרת מאוד. אם החמאס חיפש איזושהי תמונת ניצחון בינתיים, זה אולי די ניצחון מבחינתם. אזור שלם, כל הדרום, עוטף עזה, אנשים עוזבים את הבתים, לא יכולים להתחיל שנת לימודים. השאלה היא, האם במסגרת המלחמה הזו לא נכון היה יותר כמובן להיערך הרבה יותר, כך שישראל לפחות הייתה מוכיחה שהייתה מוכנה לשלב הזה, היא התכוננה לו, היא נערכה לו, היא לוקחת בחשבון. העובדה שאנשים צריכים לאלתר מרגע לרגע רק מסגירה חולשה גדולה מאוד שלנו. אני חושב שבדיוק להפך. זאת אומרת, אם אנחנו, הרי סך הכל הנסיגה שלנו מעוטף עזה, או בלשון הציניקנים חוטף עזה, הייתה עוד מאורגנת מראש, אז זאת אומרת, אנחנו בנינו את הכישלון שלנו עוד בתחילת המלחמה, את הכישלון הפוליטי שלנו, וזה ודאי שמסר שאסור להעביר. המצב עכשיו הוא לא נעים, והמצב הוא עדיין אנחנו רוצים להשאיר את ההוגה, לאכול את ההוגה ולהשאיר אותה שלמה. אבל המצב הוא שאנחנו מאוד מאוד לא מוכנים להתמודד עם המצב הזה. בוודאי, בוודאי. אנחנו צריכים להגיע להחלטות הקשות, והחלטות הקשות צריכות להגיע שעזה תעמוד על תילה, אבל בלי מנהרות ובלי כלים התקפיים, ואי אפשר כנראה לעשות את זה באיזושהי דרגה של שליטה. ועכשיו אנחנו רק מתמודדים. זו החלטה שאף אחד לא יכול לעמוד בה, למרות שההנהגה צריכה, כן? אם אנחנו יודעים שאיראן היא זו שלמעשה בוחשת מאחורה, אז אנחנו צריכים להגיע להחלטה אם כן לעשות משהו עם איראן או לא. אני באמת לא מקנה בראש הממשלה, אבל בשביל זה בחרנו ראש ממשלה וצוות שיקבלו החלטות קשות כאלה. העובדה שבימים האחרונים בשבוע האחרון היו חיסולים משמעותיים ביותר, הישגים גדולים למודיעין הישראלי, חיסולים משמעותיים בצמרת החמאס, כן. כפי שאתה רואה נכון להרגע, לא באמת מראה את אותותיה, ולא באמת מראה על איזושהי השפעה על התנהלות של החמאס. את צודקת, כיוון שזה נובע מבסיס מאוד מאוד עמוק שלנו, שאנחנו בסופו של דבר, א', אנחנו לא שונאים, וזו מכשלה עצומה, ובניהול מלחמה, וב' זה שאנחנו רוצים להגיע לשלום בסופו של דבר ולדו-קיום, ואנחנו לא הולכים עם שום דבר עד הסוף.
הצעד הזה של חיסול בכירים הוא התחלה של מהלומה פסיכולוגית, ומכאן היה צריך להמשיך קמפיין גדול של רבותיי, אין לכם שום סיכוי, סתם חבל להאריך את הסבל, ובואו כבר נגיע לסידור כזה או אחר. אבל למעשה מה שקורה זה בדיוק ההפך, הם ממשיכים את הסבל שלנו ומסובבים את הסכין, אומנם היא לא תקועה עמוק, תודה לאל, אבל היא מטרידה בהחלט וגורמת לפינוי של חבל ארץ שלם שנמצא, שקשור ריבונית לישראל, או דהיינו הדרום החוטף, ואנחנו יושבים פה ומשחקים לפי החליל הזה. אז פה אנחנו נמצאים במגננה, ואנחנו לא הולכים עד הסוף עם כן דף, כן מוחמד דף, לא מוחמד דף, לא הקמפיין ענק שיבוא בכלים, בתקשורת בינלאומית, בשידורי רדיו, בקרוזים, בשיחות טלפון, בפקסים, ב-SMSים, במיילים לכל תושבי עזה, ואנחנו יכולים לעשות את זה, וראינו את זה בשני הסיבובים הקודמים של הלחימה בפועל. אזעקה בחרם שלום, אזעקה בחרם שלום. וראינו את זה בסיבובי הלחימה גם עכשיו וגם בעופרת יצוקה, שאנחנו יכולים להעביר מסר, אולי פה לא מסר דו-כיווני, אבל לפחות מסר חד-כיווני, אנחנו יכולים להעביר. חבל לכם על המאמץ, אנחנו נחושים, ואנחנו, מי שיעלה במקומם יחוסל, אל תלכו, או הפתרון, או בוא נאמר, דרך הלוחמה הפסיכולוגית היעילה ביותר. שלום, חרם שלום. האזעקה, סליחה, כן, חזרה לתוך הטקסט, המציאות חודרת לנו לתוך הטקסט, ואתה יודע, לא צריך יותר מזה, זה רק... את רואה את הכוח של התקשורת, כן. כן, אני רואה גם את הכוח של החמאס, אני חייבת להגיד לך. בוודאי, בוודאי, וזה מה שאני אומר, אני לא רואה, לצערי, אני לא רואה את המשך הפעולה, שזה המשך הפעולה השכנועית, שהיא עוד חשובה יותר מהפעולה הצבאית, לפי הדוקטרינה שאני מנסה לקדם, שאין לכם סיכוי, חבל על המאמץ, תחסכו את כל הקורבנות, בואו ונתרכז בשיקום ובחיים נורמליים, כי בסך הכל אנחנו רוצים להיות חיים נורמליים. כן, דוקטור, כן. דוקטור רון שלייפר, מומחה ללוחמה פסיכולוגית באוניברסיטת אריאל, תודה רבה לך, דוקטור שלייפר, תודה רבה. כמה הודעות ואחרי זה נעדכן אתכם על נפילת פצמ"ר בצפון.